לפני יומיים כבוד השופט יכין כשר שלא שייך בכלל לצוות השופטים שעוסק בעתירה של נתב ארגמן שהראש השב"כ שרוצה לעצור את ועדת החקירה, החליט באופן מיידי שהוועדה לא יכולה לזמן שום קצין משטרה בהווה או בעבר, וגם אם מישהו קיבל מהמשטרה זימון לא יגיע להתייצב. כן. עכשיו נשאלת סצנה, למה דווקא נטפל או הרועמשית נטפלה למניעת הגעת קציני המשטרה למסירת עדות? אנחנו יודעים שיש שתי ועדות חקירה, הוקמו בתקופת הממשלה ששת, הגיעו והופיעו והעידו. קציני משטרה לא, מדובר בעשרות. בוועדת החקירה למירון, בוועדת החקירה צוללות, אז קצינים הופיעו, בלי שום בעיה. נכון. בוועדות החקירה הללו. למה דווקא כאן לא מרשים להם? והנה התשובות, קצינים האלה יספרו שמי שעצה את רוב הרוגלות וביצע בפועל זה השב"כ. אז כמובן צריך להסתיר את זה. מנדלבליט אמר שנחשף פרשת הפגסוס, לא יודע, וגם ועדת מררי עשת עצמה שהם לא יודעים כלום, נרצתו את כולם בשטויות. אבל יש מסמכים שמראים שלא רק שמנדלבליט ידע, הוא הורה על תרגילים בלתי חוקיים להסתיר את הפגסוס והשבק בעניין הזה. והם ידעו את זה בעקבות התביעה שהייתה בארצות הברית. דון ביסמונסקי עמד ראש צוות במינוי של מנדלבליט כדי להסתיר את ה-NSO והפגסוס בפני האמריקאים. אז כך שהוא ידע הכל כבר מ-2019, וכל הסיפורים שמספרים זה רק הסתרה וטיוח. זה הכל.